של צעיר עם אקבו עכשיו מקביע לאמצע, תדיימה, סיבוב! ומכבי פתח תקווה חוזרת למשחק! תדי אומר, תודו בום. אתה יודע למה לוזון לא שמח? ראית מישהו תופח לו מאחורה, אומר לו, תדודד אבי, יש עוד 15 דקות. אתה יודע למה... עדן בבסט, איזה גול! הללויה! איזה שער מדהים של עדן בן בסט! וזהו, 3-3, וזה מסיים משחק עונה, כמו משחק עונה, עדן בן בסט. נראה אם מכבי תל אביב מגיבה מהר. עומר אצילי בועט מרחוק! הוא מעדיף להיכנס עם רגל שמאל ולבעוט, וזה מה שהוא עושה! זה מה שהוא עושה! בלקמן משלים מהפך למכבי תל אביב עם שער שנותן פייט לעומר אצילי. מכבי תל אביב 3, מכבי נתניה 2, ניק בלקמן עם שערו הראשון בישראל. מהפך גדול, שער גדול. מכבי תל אביב רוצים פה את הזוויות בכל שער, את החיבורים. בניגוד לביתה של עומר אצילי, פה מכניס את פנים כף הרגל, מסובב את הכדור בצורה...